שלום, אני רז, ברוכים הבאים למטבח שלנו, מטבח של מסעדת טנגה, מסעדה בכפר מונש. ברוכים הבאים לדף פייסבוק שלנו. אנחנו כאן נמצאים עכשיו במטבח, ואנחנו נראה לכם איך אנחנו מכינים צ'אי מסאלה הודי, טעים, פשוט ואיכותי. ככה, אנחנו צריכים קינמון, יבש, ציפורן, תרמילי הל וג'ינג'ר, סוכר, תה בתפזורת. אם אין, גם ציון של תה יעשה את העבודה. מסננת וזהו. בואו נתחיל. אש חדשה, וחיים מים. ומוסיפים מעט קינמון, לא יותר מדי, שלא יהיה לנו את המערלות צ'אי. נגיד על כל כוס צ'אי מספיק לנו בערך שני זרעים של ציפורן. שלושה תרמילים של הל. מה שחשוב זה לפתוח את התרמיל, להוציא ממנו את הזרעים על מנת לקבל את הטעם המרבי. מעט ג'ינג'ר טרי שחתכנו אותו מראש, לזרוק אותו פנימה, ממש משהו כמו כפית. ג'ינג'ר עושה טעם חריף, תזכרו את זה. זהו, עכשיו ניתן למים לרתוח. אחרי שהם רותחים, אנחנו מנמיכים את האש על להבה קטנה, משהו כמו 3-4 דקות. מומלץ שיהיה שליש חלב לכוס. זאת אומרת, אם עשינו 3 כוסות צ'אי, אז כוס אחת חלב, אני אביא קצת פחות, שלא יהיה חלבים מדי. אחרי שהצ'אי מוכן, הולכים לסננת, כי אנחנו לא רוצים שהתבלינים ייכנסו פנימה, שהתה. נסנן את הצ'אי. טוב, אתם מוזמנים גם לבוא אלינו למסעדה שנמצאת בכפר מונש, שמסעדה פתוחה כל ערב, החל משעה 6 בערב ועד 11:30 בלילה. שישי המסעדה סגורה, ובמוצאי שבת החל משעה 7. המסעדה נמצאת בכפר מונש, נכנסים למושב, פני הראשונה אחרי מטר, שמאלה. רק להזין מקום מראש. הטלפון שלנו זה 050-7-301-031. נתראה.